כעת מין מרד בר כוכבא, אנחנו עוברים לפרה-היסטוריה. אז אני מזמין את הדוברת הבאה, נירה אלפרסון אפיל, שמתחילה ללמד במחלקתנו פרה-היסטוריה, ארכיאולוגיה פרה-היסטורית, בשנה הקרובה, מעבירה שני קורסים. ונירה באה מן האוניברסיטה העברית, כתבה דוקטורט ב-2007, ואם אני צריך לסכם ככה את קורות חייה בקצרה, אז נירה משחקת באש. אז על העיסוק שלה באש, או הזיהוי של האש והפקת האש באתרים פרה-היסטוריים, אז זה תשמעו בהרצאתה של נירה. בבקשה. טוב לכולם. אני מאוד שמחה על ההזדמנות להציג חלק מהעבודה שלי היום בפניכם. והתחום הזה הוא קצת בלתי מוכר, ואולי כדאי שאני אגיד כמה מילים על העניין הזה. אף על פי שאני חושבת שבועז הצליח להראות בצורה מאוד יפה את החידה, את העניין של החידה, את האתגר שבפתרון החידה, שהוא משותף לכל מי שעוסק בארכיאולוגיה. ההבדל בארכיאולוגיה פרה-היסטורית, שאנחנו הולכים ומתרחקים אחורה בזמן, ואנחנו סובלים מצד אחד מהעובדה שאנחנו מתרחקים ממקורות היסטוריים שיכולים לעזור לנו לפרש את הממצאים, וגם ככל שאנחנו מרחיקים אחורה בזמן, גם העדויות, הממצא שהארכיאולוגיה פרה-היסטורית יכול לאסוף, גם הוא הולך ומצטמצם, ואנחנו לא נתקלים לעתים קרובות במבנים מפוארים, בטח שלא במטבעות או בדברים מונומנטליים אחרים, אלא בסופו של היום הארכיאולוג הפרה-היסטורי ניצב בפני אבנים, כלי אבן שהאדם הקדמון סיטט, והעצמות של שרידי בעלי החיים שהוא אכל. ולכן הארכיאולוג הפרה-היסטורי בעצם נעזר בתחומי מחקר אחרים רבים ומגוונים, כמו גם ארכיאולוגים של תקופות אחרות, אבל יש לזה אולי מקום נרחב יותר בתחום הפרה-היסטורי, כמו אתנוגרפיה, מחקרים על חברות של ציידים לקטים שחיים היום, שאנחנו יכולים אולי ללמוד מהם על התנהגות של אנשים קדמונים, אנשים שעוסקים בבוטניקה, בוטניקה ארכיאולוגית, ויכולים לעזור לנו בשחזור הנוף והדיאטה של האדם הקדמון, אנשים שעוסקים בפלאונטולוגיה, בניתוח של עצמות בעלי חיים וזיהוי המינים, ותחומים רבים ומגוונים שעוזרים לארכיאולוג הפרה-היסטורי להעניק פרשנות לממצא. ובעצם אנחנו משקיעים מאמץ מאוד גדול בשלב הזה של המעבר מהממצא אל הפרשנות, מפני שהמון פעמים הממצא לבדו לא נותן לנו את כל התמונה אם אנחנו לא ננסה לתקוף אותו בעזרת כל מיני שיטות מחקר ותחומי מחקר אחרים. והאתר שאני אספר לכם עליו היום הוא האתר של גשר בנות יעקב, שאנחנו מיד נזכיר איכן הוא נמצא וכן הלאה. אבל אלה שתי דוגמאות לממצאים שיכולים לעלות במהלך חפירה של אתר מהסוג הזה, כמו למשל גולגולת של פיל שנחשפת במהלך חפירה, או כלי אבן שהאדם סיטט, וזה הממצא. אבל האתגר הוא לעבור מהממצא אל הפרשנות, וזה התפקיד של הארכיאולוג הפרה-היסטורי, להבין כיצד הגיע גולגולת הפיל אל האתר, האם האדם טיפל בה, האם האדם צד את הפיל הזה, כיצד הוא טיפל בו וכיוצא בזה. וכל העולם של סיטוט כלי האבן, שהוא עולם עשיר מאוד שיכול ללמד אותנו גם על היבטים של מוטוריקה עדינה של האנשים האלה, כל היבטים שקשורים ברמה הקוגניטיבית שלהם, עד כמה הם יכלו לתכנן לטווח רחוק, להוציא אל הפועל מהתמונה שיש להם בראש אל המציאות וכיוצא בזה. וגם המחקר שעוסק בגילוי האש
או בשאלה של מתי האדם הקדמון גילה את האפשרויות האינסופיות שגלומות בשימוש באש, אז גם המחקר הזה בעצם מתחיל מממצא מאוד צנוע, שאלה שבבי צור. כשהאדם מסתת כלי אבן, הסיטוט מייצר כמות אדירה של פסולת סיטוט, שבבים קטנים מאוד, קטנים משני סנטימטר, של אבן צור. והם נופלים בשטח, הם לא הפריט שהאדם מעוניין בו, זו הפסולת, הוא מעוניין בכלי הסופי שהוא מייצר. אבל הפסולת הזו יש לה חשיבות רבה, כי בזכות הפסולת הקטנה הזו, ובמקרה הזה אתם רואים דוגמה לצור שנשרף, הקווים בקנה המידה הם של סנטימטר, אז אתם יכולים לדמיין עד כמה הדברים האלה קטנים. בעזרת הפריטים הקטנטנים האלה, אנחנו בעצם הצלחנו לפתור חידה שקשורה בשאלת הגילוי והשימוש באש על ידי האדם הקדמון. והשאלה הזו היא חשובה מעין כמוה. אנחנו יכולים להשתעשע בכל מיני אנימציות, אבל בעצם אנחנו לא יכולים לדמיין את החיים שלנו היום בלי האש וכל ההשלכות הטכנולוגיות שיש לה על החיים שלנו. וזה מתחיל בתזונה שלנו, שכמובן שהיכולת לצלוט את המזון, עוד אני לא אומרת אפילו לבשל את המזון, אבל אפילו לצלוט את המזון, לפרק את הבשר באופן כזה שמקל על העיכול שלו, משפיע על המשנן שלנו, על הפיזיולוגיה שלנו, וכן הלאה, ועושה את החיים שלנו פשוטים יותר. היבטים טכנולוגיים שונים של הפקה של כל מיני חומרים שאי אפשר היה להפיק קודם לכן, בטח הקרמיקה, צריפת הקרמיקה כמו שאתם רואים, או כל מיני דבקים שהאדם הקדמון ייצר בעזרת האש כדי להיעזר בהם לקיות, לחיבור של כלי האבן אל תוך כתות, אל תוך ידיות, כמו בדוגמה בצד ימין. אבל אולי הדבר הבסיסי ביותר שהאש נתנה לאדם זה את היכולת לשלוט בטבע, לשלוט באור ובחושך, לא להיות כבול יותר לפעילות בשעות היממה, אלא הוא יכול להאריך את זמן הפעילות שלו לשעות מאוחרות יותר, יכול להתגונן בפני פגעי מזג האוויר, לשרוד בתנאי אקלים קיצוניים, בטח כשאנחנו מדברים על עידן הקרח, שחלקכם בוודאי, לפחות אצלי בבית, מכירים את הסרט. והעליונות של האדם על פני כל בעלי החיים, מעצם היכולת שלו לשלוט באש ולא להירתע מהאש, ולהגן על עצמו בפני חיות טורפות. אבל כשאנחנו מדברים על האדם, מעבר לטכנולוגיה, לפיזיולוגיה, אנחנו מאוד רוצים לחשוב גם על העניינים החברתיים, והאש היא מגנט להתכנסות חברתית, שסביבה בתרבויות שונות נערכות פעילויות שקשורות גם בפולחן והתכנסויות מסוגים שונים, וגם לזה יש ערך כשאנחנו דנים באדם הקדמון. אז מה אנחנו מחפשים? כשאנחנו מחפשים מדורה, אנחנו כבר גיליתי לכם שרצינו לזהות שימוש באש בגשר בנות יעקב, גיליתי לכם שעשינו את זה בעזרת אבנים קטנות. זאת אומרת שאין לנו, כשאנחנו מדברים על אתרים פרה-היסטוריים, לעתים קרובות אין לנו את אותה מדורה שאנחנו מדמיינים של, שהילדים עושים בלג בעומר, של לסדר ערימה של אבנים, להביא כמויות גדולות של חומר בעירה, כשבסוף התהליך אנחנו נקבל איזשהו מבנה בנוי של אבנים, ובתוכו כמויות גדולות של אפר ופחם. זה לא מה שיש לנו. כשאנחנו מדברים על מדורות באתרים קדומים מאוד, אתרים פרה-היסטוריים, אז ההופעות הראשונות של האש דומות מאוד למה שאנחנו מוצאים היום בחברות של ציידים לקטים, למשל כמו ההדזה האפריקאים שאנחנו רואים פה, שזה אש פתוחה,
כמה ענפים שבסוף התהליך לא נשאר מהם הרבה מאוד, וכמובן כשהזמן חולף וחולף ועוברות אלפי ומאות אלפי שנים, גם אותו פחם יכול להיעלם ולא יישארו לנו שרידים רבים. אבל אנחנו יודעים שהאדם סיטט, הוא סיטט את כלי הצור ליד המדורה, ובמהלך הסיטוט כל הפסולת הקטנה הזו נפלה ובאה במגע עם האש ונשרפה, וזה מה שהחץ הזה מראה לנו באיזשהו מחקר של ארכיאולוגיה ניסויית שנעשתה, שגם זה תחום שאנחנו נעזרים בו הרבה מאוד. אז אנחנו בעצם מחפשים את אותה פסולת, את הפיזור של אותה פסולת, מתוך הנחה שאם האנשים סיטטו ליד המדורה, אולי השרידים, השרופים של הפעילות שלהם, יכוונו אותנו אל המקום שבו דלקה האש. וככלל, אני חושבת בארכיאולוגיה, ובטח בארכיאולוגיה פרה-היסטורית, הממצא החומרי, הממצא הארכיאולוגי, בעצם נותן ביטוי לטווח מאוד מצומצם של פעילויות של האדם. אנחנו לא יכולים לראות היבטים של פולחן, ריקוד, מוזיקה, מאוד קשה למצוא בממצא הקדום, אבל אנחנו רואים פעילויות של הכנה ושימוש בכלים או טיפול במזון וצריכה של מזון. והפעילויות האלה משאירות אחריהן פסולת, והפסולת, לשמחתנו, מתנהגת. זאת אומרת, גם אנחנו היום, אם אנחנו שותים פחית קולה, אנחנו כמובן לא, כי אנחנו בסדר, אבל רוב האנשים ששותים פחית קולה לא ישימו לב איפה הלשונית של הפחית תסתובב, אבל את הפחית עצמה הם יקפידו להשליך לפח. וגם בדלי הסיגריות וכל מיני פסולות קטנות, יש לנו כבני אדם נטייה להשאיר אותן במקומן, בזמן שהפסולת הגדולה מפריעה לנו. וגם כשחוקרים חברות של ציידים לקטים היום, רואים שכשיושבים סביב מדורה, יש איזשהו דגם שהפסולת מתארגנת לפיו. זאת אומרת, האדם יושב, כל אותה פסולת קטנה, שבבי עצם קטנים מפיצוח העצמות, שבבי אבן מהכנת הכלים, הם לא מפריעים לו. הם לא מפריעים לו להסתובב, הם לא מפריעים לו להיות באתר, והוא לא, הוא משאיר אותם במקומם המקורי, בזמן שאת הפסולת הגדולה מזיזים. ויש לנו איזשהו דגם שהוא אתנוגרפי, מבוסס על מחקרים של מחקרים אתנוגרפיים, שמלמד אותנו שיש אזור שקרוב למדורה, שבו מצטברת פסולת קטנה, ואזור שהוא מרוחק יותר, שבו יופיעו הפריטים הגדולים, וכך גם בהקשר של סיטוט. אז אם נסכם, אנחנו יודעים שהאדם בגשר בנות יעקב סיטט. אנחנו מניחים שאם הוא סיטט, אז חלק מהפריטים המסוטטים באו במגע עם האש, נשרפו, את סימני השריפה קל לזהות בעין, אנחנו לא צריכים איזשהו ציוד מתוחכם. ואם אנחנו נלך ונבחן את הפיזור המרחבי, איך אותם פריטים שרופים מפוזרים במרחב, אולי נצליח לאתר את אותו מקום שבו האש בערה ושרפה את הצור שקל לזהות את השריפה עליו. אז כאמור, יצאנו לפתור את החידה באתר הפרה-היסטוריה של גשר בנות יעקב, שהוא קרוי על שם הגשרים שעוברים מעל נהר הירדן, צפונית לכינרת, דרומית לאגם החולה, ולמעשה מדובר באתר שהאדם יישב בדרום, בחוף הדרומי של אגם החולה הקדמון, אל יד מקור מים, שזה משהו שמאפיין הרבה אתרים פרה-היסטוריים, אם לא את כל האתרים הפרה-היסטוריים, הקרבה למקורות מים, שמעניקים גם שפע של בעלי חיים שמגיעים אל מקור המים, צמחייה עשירה שאפשר להיעזר בה, וכמובן מים. והאתר של גשר בנות יעקב הוא מיוחד במינו, משום שהוא בעצם מכיל בתוכו רצף יישובי של 12 שכבות יישוב. כלומר, האדם בא אל חוף האדם, עשה פעילויות מסוגים שונים, כמו הביא גולגולת פיל וטיפל בה באיזשהו אופן. אחר כך המקום נעזב, כוסה, ויושב מחדש. וכשהארכיאולוג מגיע, הוא בעצם מקבל רצף יישובי ארוך, שהוא יכול לבחון בו גם
לשאול שאלות שקשורות בפעילות עצמה, וגם בשינוי של הפעילות לאורך זמן, או בקביעות, כן, או בהופעה חוזרת של תופעות תרבותיות. דבר שני שמייחד מאוד את האתר של גשר בנות יעקב, הוא העובדה שהאתר נמצא גם מבחינה גיאוגרפית וגם מבחינת הגיל שלו בין אפריקה לאירופה. אנחנו חלק מהתהליך שנקרא היציאה מאפריקה. אז כמובן שאותם אנשים לא היה להם שילוט כיצד להגיע אל הגשר, אבל מדובר באנשים שהתחילו את התהליך הקדום של התפשטות האדם בעולם, והאזור של השבר הסורי-אפריקאי שבו ממוקם האתר של גשר בנות יעקב, הוא אחד מנתיבי המעבר של האוכלוסיות הקדומות האלה, ולכן אנחנו זכינו באושר של ממצאים פרה-היסטוריים בחבל הארץ הזה. הגיל המשוער של האתר הוא 790 אלף שנה, מכל מיני שיקולים של מיני בעלי החיים ושיקולים אחרים. אז כאמור, החפירה באתר, האתר נחפר על ידי הפרופסור נעמה גורן-ענבר, הניבה ממצאים רבים, גם ממצאים גדולים, כדוגמת הגולגולת של הפיל, כדוגמת כלים מסוטטים, ועצמות בעלי חיים רבים ומגוונים, כמו שאתם רואים. ובין היתר, באתר נחשפו גם שרידים בוטניים, פיסות עצים, ענפי עצים, פירות, אגוזים, שאותו מאסף בוטני מופלא ויוצא דופן נותח על ידי פלאו-בוטנאים מאוניברסיטת בר אילן בראש מרדכי כיסלב, ויש לנו מידע עשיר מאוד על הנוף. אבל אלה החפצים שאתה רואה במהלך החפירה, הם בולטים לעין, אבל יש את הדברים הקטנים, יותר קטנים מהמטבעות של בועז, שמאוד קשה לזהות אותם במהלך החפירה, אבל הם נחשפים בעזרת ניפוי רטוב, שזו טכניקה שמקובלת בחפירות פרה-היסטוריות. כל האדמה שנחפרת נשטפת, במקרה שלנו זה מאוד נוח, כי אנחנו ישבנו על גדת הירדן, האדמה נשטפת, וכל אותו ממצא קטן, שיניים של מחרסמים, שיניים של דגים, סרטנים קטנים, וגם כל שבבי האבן שהם פסולת הסיטוט, בעצם מגיעים בזכות הניפוי הרטוב. אז גיליתי לכם שאת החידה פתרנו בעזרת ניתוח הפיזור המרחבי. את הפיזור המרחבי אנחנו בחנו בעזרת תוכנת מחשב, מאחר ומדובר לפעמים מאות, לפעמים עשרות אלפי פריטים, מאוד קשה לנו לעשות את זה באופן ידני, ואנחנו נעזרים בתוכנה שנקראת Geographic Information System, GIS, שמאפשרת לנו להציג את הפיזור של החומר הארכיאולוגי, גם בצורה אסתטית וגם בצורה כזו שתעזור לנו לעכל את הכמויות של הנתונים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אז מה שאני אראה לכם בדקות הקרובות, זה בעצם מפלס אחד מתוך הרצף היישובי הזה, אנחנו לא נוכל לדבר על כל הרצף, מפלס אחד, ואת הפיזור של החומר הארכיאולוגי על המפלס הזה, המפלס נקרא מפלס 2 לצורך העניין, ואנחנו יכולים לראות קודם כל למעלה שני דברים, בצד ימין כיצד אותם שבבים שרופים מפוזרים במרחב, ואנחנו רואים שבפינה התחתונה יש ריכוז גבוה מאוד של חומר שרוף, ומאחר שהריבועים האלה לא כל כך נעימים לעין, יותר קל לנו לראות את האיור התחתון שהוא בעצם זהה, כן? זאת אומרת, זה בשני המקרים, גם במשבצות בצד ימין וגם בריכוז אדום בצד ימין, אנחנו רואים את אותו דבר, הריכוז של החומר השרוף. לעומת זה, בצד שמאל, אנחנו רואים את הריכוז של כלל שבבי הצור. האדם סיטט. אם האדם סיטט בכל מקום ופרצה אש טבעית, מאיזושהי סיבה, וקילתה את השטח, היא תשרוף בלי הבחנה, היא תשרוף איפה שיש חומר שיכול להישרף. ואנחנו היינו מצפים במקרה של אש טבעית שבאמת החומר השרוף והחומר הלא שרוף יהיו בחפיפה. החומר השרוף יהיה בכל מקום שבו יש חומר, אבל זו לא המצב. אנחנו רואים שיש לנו ריכוז אחד מובחן
בפינה התחתונה, וזה המוקד המשוער שלנו. זאת אומרת, בשלב הזה אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים, אנחנו חושבים שזיהינו את המקום שבו בערה האש. אנחנו חושבים שפה, בתוך מכלל השטח הקטן שחשפנו, שהאדם עשה בו כל מיני פעילויות, בפינה הזו הייתה המדורה. וכדי לבחון את ההנחה הזו שלנו, רצינו להביט גם על ממצא ארכיאולוגי אחר שמופיע. כיצד הוא מפוזר ביחס לאותו מוקד אש. ומדובר בכלי האבן, מכל מיני סוגים שאנחנו לא ניכנס לטיפולוגיה ולטיפוסים השונים של כלי האבן. ממצא פלאונטולוגי מגוון. ואיך הוא מופיע בשטח, האם הוא מפוזר באופן אקראי, או שאולי האדם ביצע כל מיני פעילויות סביב מוקד האש. אז אנחנו באמת בקצרה נביט על הפיזור של כל מיני חפצים, כל מיני סוגים של ממצא ארכיאולוגי, כיצד הם מופיעים ביחס, כל הזמן ביחס לאותו מוקד אש. הרקע האדום לא משתנה. אנחנו מדברים על אותה שכבה, אותו מפלס ארכיאולוגי, אותו ריכוז אחד של פריטים שרופים, ואיך כל מיני סוגים של ממצא הם מפוזרים ביחס אליו. אז אנחנו רואים שיש איזושהי נטייה של כלים שנקראים כלים דו-פניים, שמאפיינים את פרק הזמן הזה שאנחנו מצויים בו, כמו קופיצים ואבני יד, איזושהי נטייה להופיע בשכיחות גבוהה יותר לצד המדורה, אבל לא באופן מובהק. כשאנחנו מסתכלים על טיפוס כלי שנקרא כלי קיצות, chopping tool, בסך הכל מדובר בחלוק צור עם כמה הסרות בודדות שיוצרות לו קצה פעיל חד, אז אנחנו רואים שהוא מופיע בשני ריכוזים. אחד הוא באופן ברור קשור עם אזור המדורה, והאחר קשור באזור סיטוט אחר שראינו אותו קודם. גם המקרצפים מופיעים בשכיחות גבוהה יותר ליד המדורה. דבר נוסף שמאוד מעניין מבחינת הסיטוט של כלי האבן, זה שכשאנחנו בוחנים חומרי גלם אחרים, עד עכשיו הסתכלנו על הצור, אנחנו מגלים שבסיטוט של אבן הגיר, או בסיטוט של אבן הבזלת, שגם עליהם עיצבו כלים, גם במקרה הזה הפסולת מרוכזת באופן מובהק ליד המדורה. גם את החומרים האלה סיטטו ליד המדורה. מה עם טיפוס כלי אחר שנקרא סדן? סדן, בדרך כלל מדובר באבני בזלת מסיביות שיש בהן שקעים, גומות, ואנחנו מניחים שהם שימשו לפיצוח אגוזים. ואנחנו מניחים שהם שימשו לפיצוח אגוזים כי אנחנו מכירים אותם גם מחברות ציידים לקטים. אנחנו יכולים לראות כאן דוגמה, ואנחנו יודעים שוב ממחקרים אתנוגרפיים שהפיצוח האגוזים, שהם חלק משמעותי בדיאטה של האדם, נעשה בקרבת האש. הרבה פעמים הם גם עוברים איזושהי כלייה או צלייה במדורה לפני הפיצוח, מה שמנטרל כל מיני רעלנים וכו'. וכשאנחנו בוחנים את הפיזור של החפצים האלה, אותם סדנים שככל הנראה שימשו לפיצוח, אנחנו באושר גדול מגלים שגם הם נמצאים בהקשר מרחבי ברור עם מוקד האש. בעלי החיים נותנים לנו מידע מעניין. שרידים של יונקים גדולים כמעט ואין במפלס היישובי הזה. לעומת זה, יש לנו כמה צוותות של סרטנים, ומה שמעניין במאסף של הצוותות זה שאחרי שבחנו את הפיזור המרחבי ושאלתי את האישה שהגדירה את הסרטנים האלה, שאלתי אותה, מה זה הראשי התיבות האלה והאלה? LH בטבלה, כי ראיתי אין לי שום מושג בסרטנים, אבל כל שש הנקודות סביב המדורה, היה להם את אותו סיווג בבסיס הנתונים שלה. ואז היא הסבירה לי שכולן הן צוותות ימניות, שהן הצוותות הבשרניות יותר. יכול להיות שהן נצרכו על ידי האדם? יכול להיות. בכל מה שקשור בדיאטה, ממה שעולה תמונה של בעלי החיים היא שאין מספיק בשר. אין לנו פה מספיק בשר. אין כמעט יונקים גדולים, מעט מאוד סרטנים.
ואת התשובה לשאלה של מה האנשים האלה אכלו, אנחנו קיבלנו כשבחנו את הפיזור של הדגים, ממצא הדגים העשיר מאוד מהמפלס הזה, אלפי שיניים של דגים, בעיקר שיניים, שהשאלה של ההופעה שלהם, אנחנו נמצאים על חוף של אגם, גם היום כשאנחנו הולכים ליד הכינרת, אנחנו מוצאים שרידים של דגים שנסחפו אל החוף, האם הדגים האלה הם חלק טבעי מהסדימנט, חלק טבעי מהאתר שאנשים באו לשבת בו, שאולי האדם הביא את הדגים, האדם אכל את הדגים, טיפל בהם, אז אני חושבת שהפיזור המרחבי בהקשר הזה של הדגים בעצם ענה גם על השאלה הזו, כי אנחנו רואים שהם מפוזרים לא באופן אקראי בכל השטח, אלא בהקשר עם הריכוזים של הפעילות האנושית. אז כשאנחנו רוצים לדון באורח החיים של האדם הקדבון, בשאלות של הקיום שלו, הדיאטה שלו, אנחנו כמובן מקבלים הרבה מאוד מידע מפתרון החידה על גילוי האש, ולמעשה בהקשר של גשר בנות יעקב לדבר הזה יש חשיבות מאוד גדולה, מאחר והאנשים האלה הם בדרך בתוך התהליך הזה של היציאה מאפריקה וההתפשטות בעולם, וכמובן שעם הטכנולוגיה של האש והיכולת ליצור אש ולשמור אותה, הם יכולים גם להמשיך ולהיכנס לאזורים הקרחוניים של אירופה. ובנוסף לזה, מה שהאש נתנה לנו זה גם את הגילוי שהפעילות של האדם הייתה מובחנת במרחב, לא כל דבר נעשה בכל מקום, אלא שהיו אזורים של פעילות, שזה כשלעצמו גילוי מרגש. אני מאוד מודה לכם.